אנחנו בשוונג קוריאני, כי אתם המלצתם לנו על הסדרה משחק הדיאנון. אז החלטתי, ואירה, זה לא יעשות, היא הסכימה לעשות 24 שעות אוכלים אוכל קוריאני. יאי, זה אוכל טוב, אוכל טוב. בואו נעשי את זה. אז היום יום בוקר. עכשיו בוקר. היום יום בוקר, היום הוא בוקר כל היום. טוב, מה הקוריאני מחליק לבוקר בכלל? אני יודעת מה היפני אתם אוכלים, מה קוריאנים? אני מנחש. אורז. דווקא את זה לא התכוונתי להגיד. I swear to God, לא התכוונתי להגיד את זה. נשבע לכם. קימצ'י. רציתי להגיד קימצ'י וחושב, לא, זה עשית של ברור, אבל אולי דג? לא, זה יפנים אוכלים דג. לא מסביר. יוטיוב! What do Koreans eat for breakfast? אתה מצלם את זה? Yes. את המסך? Yes. רוצה את זה? Yeah. 4 דקות. What do Koreans eat? מלך לקצר. הנה, בקור הזה, what Koreans eat for breakfast? זה מה שהוא אומר. והערוץ שלו קוראים לו oncob.ph. oncob.ph. אני לא יודע איך לקרוא קוריאנית. מה אתם רוצים ממני? זה השם של הערוץ שלו. אתם רוצים לבקר אותו? בבקשה, לכו תבקרו אותו. תדליק כבר, נו. אני מדליק... בוא נראה את זה ככה. למה? כי הסקרין... אוקיי, מר נקודה PH, בבקשה. מה יפנים... לא. מה הקוריאנים אוכלים אחד בוקר? On this video, I'm going to talk about what Koreans eat for breakfast. קוראים לו אנדרו לי. Usually Koreans don't eat meat for breakfast. Koreans... Usually Koreans don't eat meat for breakfast, מותק. נא, למה באנגליה אוכלים סוסג'יז ובייקן? Usually Koreans don't eat meat for breakfast, הוא אמר. יאללה, תמשיך, נו. הם בעיקרון אוכלים בשר לא אחד. קימצ'י. קימצ'י לבוקר, הוא אמר. וואו, קימצ'י is life, אוקיי. Or some Koreans who are busy, you know, they need to hurry to get to work or get to school. כן. Some people eat cereal, but it's not usual. אוקיי, אז לא אוכלים דגני בוקר. הוא אומר, קימצ'י זה החומוס שלנו בקרוב. הוא גאט יום לדק. אמא, איפה החומוס? But Koreans still prefer to eat proper meat, rice, kimchi, and some other vegetables. אז אוקיי, נו, אורז וקימצ'י. זה מה שאוכלים. In Korea, there are more fried chicken restaurants than the number of McDonald's in the world. It's just every... What? יש בקוריאה יותר מסעדות של עוף מטוגן ממקדונלדס בכל העולם. וואו. בקוריאה! דוד! הם אוהבים את הצ'יקן שלהם. מעניין איך KFC הולך שם. בטח לא. בטח לא הולך להם טוב בכלל. למה? ביפן חולים על קרגע והעופות שלהם וטמפורה. אבל אם יש להם מסעדות יותר ממקדונלדס בשביל עוף מטוגן, זה אומר שיש להם אגו בשביל העוף מטוגן. אני חושב שהעוף מטוגן אוקראיאני בטח ביליון יותר טוב מ-KFC, והם יושבים שם אוכלים, צוחקים עלינו. On each block, something like that, but all these have different names. טוב. קימצ'י. הוא אמר קימצ'י, אורז. זה משעמם. אני בדרך כלל שיש להם כל מיני ירקות ודברים כאלה. Really? יש פה... תמונה, יש ביצה. breakfast. הנה, זה נראה ארוחת בוקר. זה? כן. כן. בסדר, אני רואה ביצה. בוא נראה מה יש לנו במקרר, אוקיי? How about that? יש לנו במקרר. קימצ'י. תראה מה יש. אבל אני לא אוכין את זה עכשיו. טופוקי מהסרטון הקודם. זה לא אוכל בוקר בכל מקרה, יש לנו קימצ'י. קימצ'י? אני מחפשת משהו. ביצים? אנחנו ראינו ביצה! מה אם אני אכין חביתת קימצ'י? יעבוד. מה אתם חושבים? למה? לא שואלת אותם. הנה. נייס דווקא! 100% זה מה שקוריאנים אוכלים. לא, לא, אל תאמינו, לא. זה 100%. סתם המצאנו את זה כרגע, כי מאיפה יש לנו את המרכיבים? יש להם ביצה, נכון? והוא אומר קימצ'י. ניצחנו. לא היה קימצ'י. ספייסי. איזה ספייסי, חמוץ. ספייסי. קימצ'י זה טעים הכל. קוריאנים יודעים איך להכין ארוחת בוקר. זה ארוחת בוקר קוריאנית. מסורתית מאוד. רון, סתם ממציא. כן. קוריאנים יודעים איך להכין אוכל. נראה לי לצהריים, אני רוצה להזמין אוכל.
בצהריים בוא נזמין אוכל, נראה אם אפשר. How to introduce yourself in Korean. זה נשמע כמו ערבוב של סינית ויפנית, קטני. לגמרי. כן, שמעתם אותי. אני באמת חושב שקוריאנית נשמע כמו סינית ויפנית, מרובב. אבל איזה סינית? יש כל מיני סוגים. אחד מהם. יש לנו פה ארוחת צהריים, קוריאני שהזמנו. מרק קוריאני, נם נם נם, ממש טעים. מרקים קוריאני זה הדבר. זה... הזמן אותה הכי נמוך מבחינת חריפות, כי זה טעים חריף, אבל נמוך. לא צריך את האתגר המן החריף. לא, בבקשה. לא, די, תרחמו עלינו. מה הזמנת? אותו דבר? אותו דבר. יש פה את הפטריות, איך קוראים לזה? לא יודע. מימיג'י? לא יודע. שכחתי. אבל פטריות יפניות, ממש טעימות. אה, ביפנית? חשבתי בקוריאנית. אז איך קוראים לזה ביפנית? לא יודע. די, קרצייה. אי אפשר ככה איתך. בקיצור, זה פטריות ממש טעימות יפניות וקוריאניות כנראה. בצל ירוק, יש בצל ירגל, יש בצל רגיל, ויש סוג'י, טופו, רך, תצליח לאכול. כן. ובעיקרון זהו, זה בצל וירקות. ויש גם נודל שקוף כזה, גם טעים. זה מריח חריף מאוד. לא, זה לא חריף, זה טיפה חריף. אבל זה טעים, זה כל כך טעים. זה מרק הכי טעים בעולם. בואו נאכל את זה. בגלל שאנחנו אוכלים 24 שעות קוריאני, אנחנו רוצים לעשות דברים קוריאני. כן. לא נאמין, רוצים. אז חשבנו, בואו נלמד טיפה קוריאנית. איך להגיד כמה מילים? או איך להציג את עצמך? כן, איך להציג את עצמך בקוריאני. נגיד, שאלנו, כשעשינו את הסרטון, נותנים חטיפים ליפנים וקוריאנים בקיוטו, חטיפים ישראלים, כל מיני מקופלת ושתיות כאלה. והיה קוריאני, ושאלנו איך אומרים שלום, או תודה, או משהו כזה. זה היה משהו מסובך, האוזניים שלי לא קולטים את השפה. והיום נעשה תמי מקופלת! מקופלת. מקופלת. איך אומרים תודה בקוריאנית? גמסהמנידה. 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 וואו, זה חריף. הנה, מצאנו ערוץ. Korean in 3 minutes. Welcome to KoreanClass101.com. What did she say? 안녕하세요, 에이미예요. 반가워요. Hi, I'm Amy. Nice to meet you. 아니, 막 זה נשמע ממש כמו יפנית וסינית. אני שומע מילים ביפנית. היא אמרה, "הנבון", שזה אומר, ביפנית, זה half, חצי. "הנבון", עכשיו זה הופך להיות סינית. "הנבונגה", זה כבר, לא יודע. אבל אני שומע יפנית פה. אני לא שומעת כלום. אני, כאילו, יפנית, אני שומעת. איפה ההתחלה וסוף, ואיפה השאלה, אבל לא מדברת. זה אני לא יכולה, אני לא, המוח שלי לא קולט. אנחנו ראינו את הסדרה, את המשחק הדניון. שומע מילים ביפנית, זה כאילו באקראי. זה כאילו מתי שמישהו שומע ליפנית והוא שומע עברית. סכנה, אתה בטיין, אה. אוקיי. רגע, מה הוא אומר? הוא אומר משהו מסוכן. מי שלומד קוריאנית, האם יש מילים קוריאניות שדומים לעברית? אם כן, תגיב למטה. איזה? זה. It's super easy, and it takes only 3 minutes. Super easy? בקושי הצלחתי. 3 דקות, אני אצליח לדבר קוריאנית, יורי. יאללה, רון ממש טוב עם שפות, הוא ישר קולט. אני זהו. אני אוכל אוכל קוריאני, זה כבר אומר שאני אצליח לדבר קוריאני. אנייאם אימיה פנגאו. What? אנייאם אימיה פנגאו. אנייאם אימיה. אנחנו לא מנסים לעשות צחוק פה, אנחנו אשכרה מנסים להגיד את זה, כן? אני לא שומעת, אני שומעת את עצי ומה הייתי מדברות. די. לא יפה, אמרנו שאנחנו מנסים להגיד את זה. אנייאם אימיה פנגאו. היי, אני אימי, נאיס טו מיט יו. גאד דאמיט, אני אמרתי שאני אימי. היי אימי, תגיבו בתגובות. היי אימי. כולם שרואים את זה ומבינים את השפה אומרים, עכשיו הוא אומר שקוראים לו אימי. Here, Anyang means peace, so literally you say peace to say hello in Korean. What? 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 אתם קולטים מה היא אמרה? לא. להגיד שלום בקוריאנית זה להגיד שלום. זה כמו עברית. Peace. Anyang אומר peace. ואומרים שלום בקוריאנית עם המילה שלום. זה מסכים. מכיר לכם משהו? אוקיי. אני אוהב אימי אייו, פנגאוויו. דוד,
יש יותר קצר להגיד שלום. אני מכיר את המילה הראשונה. אניו האשה, יו, אימי, יו, פנגאווה, יו. רם טוב בזה, אתם רואים, הוא זורם, אני כאילו, עזבו. אניו האשה, יו, אימי, יו, פנגאווה, יו. זה לא יו, זה יו. זה יו כזה, יו, זה הדין. אניו האשה, יו, אימי, יו, אימי, יו. לא היה יו, זה אימי, יו. פנגאווה, יו. יו, פנגאווה, יו. כזה, זה וואז הדין. הסיו is the verb meaning to do and polite. דוד, הסיו אומר לעשות. כמו מה זה נשמע לכם? לא רק שלום, זה שלום עליכם. גברת שלום עליכם, זה מה ששארנו כשהגענו לארץ. אני הסיו זה שלום. עלינו לארץ. שלום עליכם. איו. איו. אם אתם שומעים, היא לא אמרה יו, היא אמרה יו. יו, זה לא יו, זה יו. אי מי איו. אי מי איו. אי מי איו. אני לא אוהב ללמוד שפות, אני לא אוהבת ללמוד. Then it becomes formal. היי. You is a particle that can make a sentence polite. היי, וקרימשת. אני עכשיו יכול לדבר קוריאנית. רוצה לשמוע? אוקיי. קוניצ'ווה, ואטאשווה, רון, דש, יורושקו, אונגאי שימאס. נייס. איך? חלק שלישי, באנו ליקיניקו, כי יקיניקו זה מאיפה? קוריאה, דרום קוריאה. בקוריאה, נכון. אז אנחנו פה ביקיניקו. מותר לנו רק להזמין מנות קוריאניות. מגיע כמה מנות. לא בא הרבה, כי מה שרצינו לא היה. לא. ניתן לכם רמז. לא היה צ'יג'ימי. לא היה צ'יג'ימי. זה רמז, זה פשוט ישר להגיד. לא היה. לא היה. מה כן היה? מה היה זה יבוא ויבוא. אם זה לא מספיק, נזמין עוד. אבל אי אפשר להזמין את המנות הבשריות. ונגיע. הנה אחד מהם. קימצ'י, כמה סוגים של קימצ'י יש פה מלפפון? כרוב קימצ'י ודייקון קימצ'י. כן. אדיר. אדיר. אני רוצה קימצ'י. בוא נאכל קימצ'י. קימצ'י זה טעים עם חומוס, ידעתם את זה? לפני כמה ימים אכלנו את זה. וואו. זה עבד, השתמשתי עם הכוחות שלי. פה אני אקח את זה, אני אקח את זה. יאללה, טיפה. טיפונת. קימצ'י רגיל טעים, זה טעים, הכל טעים. המלפפון החיוב אולי קימצ'י. מה, זה טעם כבר מהכל? יאללה, זה קראנצ'י. בוא נגיע למנה הגדולה. אני אעשה את זה, למרות שאני לא יודע אם אני אצליח לאכול את זה. די קונן. תגובות. האם אני אצליח? נו? נו? מי היה בדרום קוריאה? זה לא הסביר אותנו. לא, זה אפטייזר, זה רק בקטנה. הנה בא. הנה זה בא. זה בא. ביבימבה. למה אין ביצה? כי המקום הזה לא מוכר זה עם ביצה. בוא נראה להם את הביבימבה. בוא נראה להם, אבל בתמונה יש ביצה. מה זה? כנראה זה הגרסה הזאת. זה הגירה? הפוך. אולי לא הזמנתי את זה. הזמנת את זה? יכול להיות, כן. הזמנתי לך דון. לא ראיתי את זה. אופסי. מסתער. רון הזמין בימבימבה לא נכונה בלי ביצה. זה עדיין בסדר באתגר. בוא נראה לכם. אבל ביצה. אין ביצה. לא הזמנתי את הנכון. את רוצה לזרוק? את רוצה לתת את זה למישהו? לא. מה זה אז? זה מרק שבא עם הבימבימבה. אוקיי. כן. מגניב. בואו נראה להם. בואו נראה לכם. לוקחים את הבימבימבה בלי ביצה ומערבבים עם הקף כנראה. דווקא זה יותר טוב מאורז לבן. וגם קיבלנו מרק, מותק. כן. וזה עדיין קוריאני, אז הכל בסדר. זה ארוחת הערב שלנו. איך זה? נחמד מאוד. מה איתי? בוא תטעם, ממש טוב. איך אני טעם? כך. זה מרח טוב. כן, יש לזה ריח מדהים. הם שמים כל מיני... לא רוצה להגיד תבלינים, אבל מרכיבים שלהם. אוי, לא טעים. תדמיין עם ביצה. עם ביצה זה פחות טעים. בוא נשכח ביצה, ביבימבה אמור להיות עם ביצה.
아니 약속입니다. 미안해. 제 인베이트 없어요. 빠지면 다 막힌. 와, 진짜. 와, 이 마이티머스 미니트 인베이트 사자야. 왜 세타 콜? 이즈마 잘수는 자면 제 액션 김치 베이트 사자. 실로 이즈마 인베이트 사자. 그럼 갈빔 낙시브. 김치 와 마락. 마락. 더바로르마. 어째 더 먹어? 산. זה נראה טעים ובריא ומלא ויטמינים ומלא דברים שמחזקים את הגוף ומלא דברים שטעימים מאוד כי אין ביצה כמו שצריך. טוב, תודה שנשארתם איתנו עד הסוף. אם הגעתם עד לכאן, רוצים שתדעו שבמשחק הגנון אכלו תפוח אדמה מעודה ולא נע, וכולם שומרים שזה נע. אתם טועים, תשאו לייק בשביל התפוח אדמה, תרשמו לערוץ, תבדקו חבר מועדון ותזכרו, התפוח אדמה היה מבושל.